אהלן, השבים, אני פדריק קלוסברג, ערוץ היוטיוב שלי ניהול קהילות פייסבוק. אני רוצה לדבר על משהו ממש מגניב שגיליתי היום, וזה יכולת בעצם לתזמן פוסטים, זה אנחנו יודעים לעשות את זה, מהדף העסקי, שגם את זה אנחנו יודעים לעשות בתוך קהילות. מעבר לזה אני יכול לתזמן גם את התגובה לאותו פוסט. ומה זה טוב? הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לשים קישורים נגיד בתוך הפוסטים, ואנחנו רושמים קישור בתגובה הראשונה. אבל אז אנחנו מתזמינים אותו לעוד שבועיים והפוסט עולה ואנחנו שוכחים לשים את התגובה הזאת, צריך לשים תזכורת. עכשיו אפשר לעשות את זה הרבה יותר פשוט, אנחנו מתזמינים את הפוסט ואז גם מתזמינים את התגובה אליו. זה יכול לחסוך לנו את כל ההתעסקות הזאת, את כל הכאב ראש. נשים פתיח ואני אראה לכם בדיוק איך עושים את זה. בואו נראה איך עושים את זה. אז אני אשתף מסך בקהילת הפייסבוק הניסיונית שלנו. כרגע אני עם הפרופיל האישי שלי, אני יכול לתזמן פוסטים רגיל. בואו נראה מה קורה כשאני עובר לפרופיל העסקי. בטח קודם כל יברח לי מחוץ מהקהילה, נראה. האינטרנט באוסטרליה מאתגר נקרא לזה. נכנס חזרה לקבוצת וואטסאפ, לקבוצת פייסבוק. מי שרוצה לקנות רכב בשוק מוכרים. אוקיי, אני עכשיו על הפרופיל האישי של העסקי, ואני יכול לתזמן הודעה. מי רוצה קישור לפלאפל, whatever. אני מתזמן אותו, כמו שמתזמנים כל פוסט, להיום, לבעוד, לא משנה מה, 2.5 שעות. זהו. כרגע הוא נמצא אצלי בסקייג'ול פוסט, אני יכול לראות את זה פה. בניהול יש לי פה את הקישור. כרגע אני לא יכול לעשות שום דבר איתו חוץ מלערוך אותו מפה, לפרסם אותו עכשיו או לשנות את המועד. שכן יש דרך אחרת להגיב אל הפוסט ולראות את הפוסט, וזה כלי נהדר. באופן כללי בקבוצת פייסבוק אם אתם רוצים לראות פעילות של אנשים פשוט תלחצו על הפרופיל שלהם, זה יראה את כל הפעילות האחרונה שלהם. אוקיי? ופה אנחנו רואים שבעוד שעתיים אמור לעלות הפוסט הזה, ואני כבר יכול לתת לו תגובה. אז אני ארשם לו קישור לפלאפל, אני יודע. אוקיי, ועכשיו כשיעלה הפוסט הזה, אז אוטומטית הוא יעלה עם הקישור. עכשיו זה יכול להיות לא רק לפוסט כזה שאני מתזמן, זה יכול להיות גם לפוסט ה-Welcome, שזה כלי שהוא נהדר, שאנחנו אוהבים להשתמש בו בתוך הקהילות, וזה מוריד מאיתנו את הצורך לשחוף את הקישורים ולזכור לעשות את זה. מאוד פשוט, יש לנו פה באדמין אסיסט, Welcome Post, דרך אגב אפשר גם עם פוסט רגיל וקבוע, פעם בשבוע, פוסט שמזמין לקבוצת הוואטסאפ, פוסט שמזמין לשיתוף פעולה שלנו, ובמקום לשים את התגובה בתוך הקישור, בתוך הפוסט ולהוריד את החשיפה, אנחנו יכולים לשים אותו בתגובה. בואו נראה איך זה עובד עם Welcome Post. בגדול די אותו דבר, אני בוחר נגיד שהוא יעלה פעם בשבוע, משנה, סתם שיהיה. אני לא באמת הולך להגיב עם הקישור הזה, אבל מוזמנים כמובן לעקוב. אוקיי, החלטנו שזה חוזר, יתחיל ב-15 במרץ, ב-3 בצהריים כל יום, זה כי זה מה שפייסבוק מחליט שהזמן הכי פעיל אצלי, שזה מצחיק כי זה קהילה שהיא ניסיונות ואין בה שום דבר פעיל. פה הוא תמיד מציע לנו האם אנחנו רוצים להציג את האדמינים. אני לא אוהב את זה, אני חושב שזה קצת מיותר, זה נראה כזה מאוד זהו, הוא מבקש, מציע לנו עוד פעם, אני לא רוצה. אוקיי, לא רוצה גם פוסט מחזורי, וזהו, כרגע זה מתוזמן לנו הפוסט הזה. נחזור שוב פעם לדף הבית, נלחץ על הפרופיל שלנו, קישור שיופיע גם בתגובה הראשונה, ואז בעצם מה שקורה, נראה את זה מהשיתוף, בעצם מה שקורה זה שאנחנו יכולים לתזמן את הפוסטים האלה קדימה. שימו לב שזה כרגע רק מהדף העסקי, מהפרופיל האישי לא הצלחתי, אם אתם מנסים ומצליחים, אשמח לשמוע. אני יכול לתזמן את זה
קדימה, כולל התגובות, וזה חוסך מאיתנו הרבה כאב ראש. עכשיו חשוב לשים לב שזה כן מהדף העסקי, ואנחנו באופן כללי לרוב הלקוחות שלנו ממליצים לעבוד עם הפרופיל האישי. לפעמים יש כל מיני אילוצים ואין ברירה לעבוד מהדף העסקי, אז זה אחלה יתרון להשתמש בו. וזהו, מוזמנים לעקוב, ניפגש בסרטון הבא, להתראות.